שלום לכולם, מערכת שידורים לאומי של משרד החינוך, מגמת הנדסת אוטוטק. היום אנחנו נלמד על מערכות בלימה מתקדמות. השיעור שלנו מותאם לתלמידים במכללות להנדסאים, תלמידי י"ג, אבל כל מי שיראה אותו יוכל להבין כיצד המערכות האלה עובדות. אני מוטי שמכה ובואו נתחיל. מה נלמד היום? נגדיר קודם כל מהם מה מערכות בטיחות אקטיביות ברכב. להבדיל ממערכות בטיחות פסיביות וננסה להבין כיצד המערכות עובדות בתוך הרכב. נדבר על מהם מה עקרונות הבלימה וכיצד אנחנו יכולים לבצע בלימה בטוחה ברכב, ונסביר על שני מערכות מתוך הרבה מאוד מערכות שנזכיר אותן על קצה המזלג, אנחנו נתמקד היום במערכות ABS ו-ESP שהן מערכות חובה היום ברכבים. כלומר, כל רכב שנוסע בשוק היום חייב שיהיה בו את המערכות האלה, חלק מתנאי התקנים במדינת ישראל. ובזה יעסוק השיעור שלנו. בסוף אנחנו נראה סרטון שמסכם בעצם את הנושא ונוכל להבין ממנו ולסכם את השיעור. אז בואו נתחיל. תורת הרכב, מערכות בלימה מתקדמות. אנחנו נוהגים לחלק, לצורך הלימוד בלבד, את המערכות בטיחות שיש ברכב למערכות בטיחות אקטיביות ולמערכות בטיחות פסיביות. מערכות בטיחות... אקטיביות, אלה מערכות בטיחות שקיימות ברכב ושנועדו בעצם לצמצם אה, אה, ואף למנוע מצב של תאונה. כלומר, כולנו יודעים שתאונה מתרחשת בעיקר בגלל שתי גורמים, או מה שנקרא אה, הגורם האנושי, הנהג לא מרוכז, הנהג ביצע איזושהי פעולה שמסכנת אותו, או גורם אה, טכני, אה, התשתיות, הכביש. הלא מותאם, יש פתאום איזשהו שלט שלא מתאים לפנייה הנכונה וזה גורם לטעות של אנושית או למצב מסוים ונגרמת תאונה. אז כל המערכות שנועדו למנוע כניסה למצב של תאונה, אנחנו מגדירים אותן כמערכות בטיחות אקטיביות. לעומת זאת, יש ברכב עוד הרבה מאוד מערכות שאנחנו קוראים להן, מגדירים אותן בשם כולל מערכות בטיחות פסיביות. מערכות הבטיחות הפסיביות נועדו למנוע או לצמצם פגיעה בכל המעורבים בתאונה בזמן התאונה. כלומר, המערכות בטיחות הפסיביות יבואו לידי ביטוי אך ורק בזמן תאונה. כלומר, כל זמן שאנחנו עושים, המערכות הבטיחות האקטיביות ינסו לצמצם ולמנוע תאונה. כלומר, כל מצב שגיאה שאנחנו נעשה, איזושהי החלקה, איזשהו מצב שבו הרכב עלול להיכנס ל... תהליך שבסופו יוביל לתאונה, מערכות בטיחות אקטיביות יתפקדו ויצמצמו באופן ניכר את הסיכוי שנעשה תאונה. ברגע שנכנסנו למצב של תאונה, המערכות בטיחות הפסיביות ייכנסו לפעולה ויצמצמו ולפעמים יבטלו את הפגיעה בכל המעורבים בתאונה. בואו ניתן טיפה דוגמאות למערכות בטיחות פסיביות. ולמערכות בטיחות אקטיביות. אז אם אנחנו מדברים למערכות בטיחות אקטיביות, אנחנו יכולים לדבר מהבסיס על מושב נוח, משענת ראש של הנהג, כרית חלון נקי, מערכת מיזוג, כל ועוד הרבה מאוד דוגמאות של מערכות שבעצם נועדו לשמור על הנהג מרוכז, עם שדה ראייה טוב, יושב בצורה נוחה. ומסוגל לתפעל את הרכב בצורה מיטבית. מערכות בטיחות פסיביות לעומתן, לא אלה מערכות שבעצם נועדו לצמצם את הפגיעה בזמן התאונה. ואנחנו נדבר על חגורת בטיחות, על כרית אוויר, על כלוב התהפכות שנועד להגן על הנוסעים, כן, על אזורים קורסים בשלדה, אלה מערכות בטיחות פסיביות. היום בשיעור שלנו אנחנו נתמקד אך ורק במערכות בטיחות אקטיביות וגם לא בכולם, בחלקם. אז מהם מה מערכות אה, הבטיחות האקטיביות? מטרתן של מערכות הבטיחות האקטיביות זה למנוע את ההתרחשות של התאונה. איך אפשר לעשות את זה? בעצם אנחנו רותמים את הטכנולוגיה. הטכנולוגיה מאפשרת לנו לייצר מערכות משוכללות שמסוגלות לקחת את הפיקוד על הרכב מהנהג ולייצר אופטימיזציה דינמית. כלומר, להתאים בדיוק לאירוע ולסיטואציה שמתרחשת לפני ותוך כדי המצב המסוכן, המצב שעלול להוביל למצב תאונה, בעצם לשברירה שנייה, המערכת משתלטת על הרכב, מוציאה את הרכב מהמצב המסוכן ומחזירה את השליטה לנהג מיד עם היציאה מהמצב המסוכן, אלה מערכות בטיחות אקטיביות. אנחנו נלמד רק על שתיים היום שמבוססות על מערכות הבלמים, אוקיי? Okay? אז כדי להבין, אנחנו נדבר קודם כל על עקרונות הבלימה. אנחנו יודעים שרכב נוסע בעצם, כל הקשר שלו לקרקע זה הצמיגים. כלומר, הרכב שלנו זה מכונה ששוקלת כמה מאות קילוגרמים, לפעמים אלפי קילוגרמים, שנוסעת, והאנרגיה הקנטית שנוסעת במהלך הנסיעה, כמו שאנחנו רואים בשקופית, שווה לחצי מהמסה שלו, כפול המהירות בריבוע. כלומר, המהירות, או בואו נגדיר את זה ככה, למהירות יש משמעות בריבוע, כן? בחזקה של שתיים, בהשפעה על האנרגיה הקנטית הנוצרת בנסיעה, ולמשקל הרכב יש מכפלה של חצי. כלומר, אנחנו, לפי הנוסחה הפיזיקלית הזאת, אנחנו יכולים להגיד שגם למהירות הרכב יש השפעה במהלך הבלימה וגם למשקל הרכב. וכל הקשר של הרכב... לכביש או לקרקע, כל האחיזה שלו בעצם, היא באה לידי ביטוי בקשר של הצמיגים עם הכביש. כלומר, ככל שהצמיגים, שטח המגע של הצמיגים עם הכביש יהיה טוב יותר, איכותי יותר, אה, אה, בעל מקדם חיכוך גבוה יותר, ככה האחיזה שלנו והיציבות שלנו יהיו טובים יותר. Okay? בזמן הבלימה בעצם, אנחנו הופכים את האנרגיה הקנטית של הרכב באמצעות הבלמים שלנו ששם נוצר חיכוך. לאנרגיית חום. זאת פעולת הבלימה שלנו. כלומר, כדי שהרכב שלנו יבלום, אנחנו צריכים להפעיל מערכת שתתפוס את הגלגלים בצורה מידתית ותהפוך את האנרגיה הקנטית של הרכב באמצעות חיכוך לחום. זה עיקרון ראשון של הבלימה. עכשיו בואו נדבר על עבודת הבלימה. כלומר, בעצם כשאנחנו בולמים, אנחנו מבצעים עבודה מכנית כלשהי. העבודה... עבודת הבלימה היא בעצם, היא, היא נועדה להקטין את האנרגיה הקנטית של הרכב, את מהירות התנועה של הרכב קדימה. אנחנו מפעילים כוח המתנגד לתנועת הרכב בגלגלים, ניתן לראות את זה בשקופית, הכוח שפועל בגלגלים עם החץ האדום, והאנרגיה הקנטית זה החץ האדום הגדול שמושך את הרכב קדימה, ובעצם עבודת הבלימה WB היא הכוח המתנגד לתנועת הרכב ובולם את הרכב. לפעמים אנחנו רוצים רק להאט את הרכב, ולכן בעצם עבודת הבלימה תהיה הפרש של ההפחתה של האנרגיה הקנטית, ולפעמים אנחנו רוצים להגיע לעצירה מוחלטת, ואז אנחנו מדברים על בעצם שעבודת הבלימה שווה לאנרגיה הקנטית שהייתה לרכב לפני שעת הבלימה. בשעת הבלימה בעצם אנחנו עוברים איזשהו מרחק, אנחנו לא יכולים לבלום את הרכב מכה אחת, ומרגע כשהנהג מזהה את הצורך בבלימה ומתחיל להפעיל את מערכת הבלמים, עד הרגע שבו הרכב הגיע להצעה מוחלטת, למרחק הזה אנחנו קוראים מרחק הבלימה של הרכב. יש לזה הרבה מאוד משמעויות, למרחק הבלימה. מרחק הבלימה לפעמים יכול להיות ההבדל בין חיים למוות. כלומר, ברגע שאנחנו מתחילים לבלום, ככל שמרחק הבלימה שלנו יהיה קצר יותר, ככה הסיכוי שלנו לבצע תאונה יהיה קטן יותר. ככל שאנחנו יכולים לשלוט בצורה מיטבית במערכת ההיגוי של הרכב תוך כדי הבלימה, ככה אנחנו יכולים להימנע מתאונות שעלולות להתרחש. ולכן למושגים האלה, למרחק הבלימה וליכולת של הנהג לשלוט על כיוון הנסיעה של הרכב תוך כדי הבלימה, יש חשיבות עליונה. ואנחנו נראה במהלך השיעור כיצד המערכות הבטיחות האקטיביות האלה משפרות את העניין הזה של מרחק הבלימה והיכולת היגוי שלנו על הרכב. בשקף הזה אנחנו רואים את הקשר כן, בין אה, כוח החיכוך ומקדם החיכוך של הצמיג עם הכביש לבין אחוז ההחלקה. כמה מילים על אחוז ההחלקה, אנחנו עוד נדבר עליו בשקפים הבאים, אבל כדי שנבין את השקף הזה אנחנו נסביר אה, בקצרה. קודם כל בכל שקף או בכל גרף שאנחנו רואים מולנו, לפני שאנחנו מתחילים להסביר אותו, כדאי שנסתכל על השנתות שלו. כלומר, מה אומר לנו ציר ה-X ומה אומר לנו ציר ה-Y? בואו נסתכל מציר ה-Y. ציר ה-Y בעצם מדבר איתנו על מקדם החיכוך. כן? מה מקדם החיכוך בין הצמיג לכביש? ככל שמקדם החיכוך גבוה יותר, ככה האחיזה של הצמיג בכביש היא טובה יותר. Okay? זה ציר ה-Y שלנו. ציר ה-X שלנו מדבר על אחוז ההחלקה. כלומר, בזמן בלימה... או בזמן נסיעה, בהתאם, סליחה, פה בזמן בלימה, אנחנו יכולים לראות בזמן הבלימה מה מקדם ההחלקה בין הצמיג לכביש. וניתן לראות בגרף הזה, קודם כל נתחיל מכביש יבש, כשאנחנו מתחילים לבלום בכביש יבש, מקדם החיכוך עד 8%, ובין 8 ל-20% הוא בצורה המקסימלית שלו. ולכן, אנחנו נשאף לבצע בלימה בכביש יבש סביב אחוזי ההחלקה האלה. כלומר, אנחנו נרצה שהבלימה שלנו תתבצע לא יותר מ-20% החלקה. כי ניתן לראות כאן, ברגע שאנחנו נעבור את 20% החלקה, א', המקדם החיכוך ירד, וב', ונדבר על זה בשקף הבא, נראה שגם יכולת ההיגול שלנו יורדת. עכשיו אנחנו עוברים למצבים קצת יותר מורכבים. זה כביש רטוב, כביש... מושלג וכביש עם קרח, ניתן לראות כאן בכביש רטוב, שברגע שאנחנו עוברים את 20% ההחלקה, מקדם החיכוך יורד דרמטית. מקדם החיכוך, חשוב לזכור, משפיע, הוא הגורם המשפיע ביותר על מרחק הבלימה של הרכב. ככל שמקדם החיכוך קטן יותר, ככה מרחק הבלימה של הרכב יהיה ארוך יותר. ולכן, אם אנחנו נעבור את ה-20% החלקה, מרחק הבלימה שלי יכול להכפיל את עצמו. ולכן אנחנו לא רוצים להגיע לזה. רק לצורך הדוגמה, כלומר אם אני מגיע למצב של נעילת גלגלים, בנעילת גלגלים אנחנו מקבלים 100% החלקה, שזה הקצה, בעצם אנחנו יורדים בחצי ממקדם החיכוך. יורדים בחצי ממקדם החיכוך, אנחנו מכפילים את מרחק הבלימה שלנו. אם מרחק הבלימה שלי היה, לצורך העניין, 20 מטר במצב של בלימה ב-20% החלקה, הוא יהיה 40 מטר במצב של 100 החלקה ודבר שאנחנו לא רוצים להגיע אליו. אנחנו רואים כאן מצב של שלג שמראש מקדם החיכוך מאוד מאוד נמוך ומצב של קרח שבעצם כמעט ואי אפשר לבצע בלימה אה, יעילה במצב של קרח אלא אם כן יש לנו צמיגים שמותאמים לקרח ושרשרות וכל מיני מערכות שונות. בשקף הזה שהוא בעצם המשך של השקף הקודם אנחנו מדברים כאן על, על כביש יבש שזה הקו המקווקו, אחוז ההחלקה בקו מקווקו, והוספנו כאן את הנתון של אה, אה, בעצם ההיגוי, יכולת השליטה או יעילות ההיגוי בזמן הבלימה. וניתן לראות כאן בגרף הזה שעד 20% אחוז, כן, בלימה, 20% אחוז החלקה בבלימה, אנחנו מקבלים היגוי שהוא היגוי סביר. מעבר ל-20% אחוז, ההיגוי יורד בצורה דרמטית ובמאה אחוז אין לנו שום היגוי ברכב. כלומר, כדי להבהיר את העניין, רכב שבולם בזמן הבלימה אנחנו מקבלים מאה אחוז החלקה, הרכב הזה בעצם אין לנהג שום שליטה על כיוון הנסיעה של הרכב. אם הרכב בלם תוך כדי סיבוב, האנרגיה הקנטית והכוח הצנטרפוגלי תוך כדי גלגלים הגלגלים ינעלו, יזרקו אותו החוצה מהסיבוב, ו... החוצה מהכביש. במצב של בכביש ישר, גם אם הנהג רואה מולו רכב, או לא עלינו, בן אדם שחוצה את הכביש, ומנסה להטות את הרכב באמצעות ההגה, הרכב לא יגיב, והרכב ימשיך ישר, זה דבר שאנחנו לא רוצים להגיע אליו, ולכן אנחנו רוצים כל הזמן, שתוך כדי בלימה יהיה לנו... היגוי, כדי שהנהג גם יוכל לשלוט על כיוון הנסיעה של הרכב ולתמרן בין המכשולים שיש לו בכביש, וגם מרחק הבלימה כמובן יהיה קצר כמה שיותר. אוקיי? Okay? אז פה בשקף הבא אנחנו יכולים לראות את הנוסחה לחישוב אחוז החלקה של הרכב. ופה אני רוצה לחדד עוד איזושהי נקודה שכדאי שנבין בקשר של הצמיגים. הצמיג שלנו בעצם הוא הכוח המניע, הוא לא הכוח אלא הגורם שדוחף את הרכב קדימה. כלומר, הצמיק שלנו, הוא יש לו, מתקיים חיכוך בינו לבין הכביש, אבל החיכוך בינו לבין הכביש הוא חיכוך סטטי במצב תקין. כלומר, הגלגל מתגלגל על הכביש ודוחף את הרכב קדימה. כלומר, לגלגל יש שני מהירויות, גם מהירות גלגול וגם מהירות תנועה קדימה. ברגע ש... הגלגל מתגלגל ולא נעג קדימה, אנחנו מקבלים חיכוך דינמי, לא חיכוך סטטי, ובחיכוך דינמי יש לנו החלקה, כלומר הגלגל מתגלגל והרכב לא מתקדם, זה מצב אחד. מצב שני, הפוך, כן, בקצה השני של הדוגמה, מצב שבו הגלגל עומד, אבל הרכב מתקדם. וגם זה חיכוך דינמי, חיכוך שאנחנו רוצים להימנע ממנו, אוקיי? אז בואו נראה כאן שלוש דוגמאות שיש לנו בשקף. מצב ראשון, שבו כמו שאמרנו, החיכוך הוא חיכוך אה, אה, סטטי לגמרי, ההחלקה היא ב-0 אחוזים. מצב שבו הרכב נוסע במהירות של 120 קמ"ש, כלומר מתקדם קדימה במהירות של 120 קמ"ש, והגלגל מסתובב במהירות של 120 קמ"ש. ניתן לראות על פי הנוסחה שבעצם במצב הזה אין לנו החלקה והכל בסדר גמור. במצב השני זה התחלה של החלקה. הגלגל מסתובב רק ב-100 קמ"ש והרכב נוסע ב-120 קמ"ש, ועל פי הנוסחה ניתן לראות שבעצם במצב הזה אנחנו מקבלים 17% החלקה. כלומר, יש הפרש של 17% בין מהירות ההתקדמות האופקית של הרכב לבין מהירות הגלגול של הרכב. וההפרש הזה בעצם הוא הצמיג מחליק, הוא לא אוחז לגמרי בכביש, וזה בעצם א, א, מצב שהוא רצוי בבלימה, לא רצוי בנסיעה. ובדוגמה השלישית, בעצם גלגל עם, אפס, א, עם 100% החלקה. כלומר, הגלגל עומד, לא מסתובב, אבל הרכב ממשיך להתקדם, וזה המצב הכי לא רצוי שיכול להיות בזמן נסיעה. אנחנו לא רוצים מצב של 100% החלקה, דבר שאמרנו, מאריך לנו את מרחק הבלימה ומבטל לנו את ההיגוי של הרכב, שתי תופעות שאנחנו רוצים להימנע מהן. אוקיי? אז בואו נסכם מה דיברנו עד עכשיו. קודם כל, כדי לבלום את הרכב, אנחנו יכולים, שהבלימה תהיה יעילה, להפעיל כוח שהוא קטן או שווה לכוח האחיזה של הצמיג בכביש. אם נפעיל כוח שהוא גדול מכוח האחיזה, אז אנחנו נגיע למצב של נעילה, מצב של הוא לא רצוי, שמאריך לנו את מרחק הבלימה ומאריך לנו או מבטל לנו את ההיגוי. דבר נוסף, במידה שכוח הבלימה הוא שווה או גדול מכוח האחיזה, אנחנו מקבלים נעילת גלגלים, לא רוצים את זה, אוקיי? Okay. מצב של החלקת גלגלים מאריכה לנו את מרחק הבלימה, והדבר הכי חמור זה מבטלת לנו את יכולת השליטה על כיוון הנסיעה של הרכב. ובעצם אתה נמצא בגוש ברזל ששוקל כמה מאות קילוגרמים או כמה אלפי קילוגרמים במהירות מאוד גדולה, נסחף לאן שכוחות הפועלים על הרכב יובילו אותך, דבר שמסוכן לכל הדעות. ופה נכנסת לתמונה מערכת ה-ABS, ולפני שנתייחס לשקף אני רוצה לתת קצת הקדמה ורקע היסטורי לעניין הזה. מערכת ה ebs בעצם היא המצאה שבאה לעולם הרכב מעולם התעופה. אי שם בשנות ה-70 כדי לייעל את תהליך הנחיתה של מטוס, שהוא מגיע בעצם, מטוס מגיע במהירות מאוד גבוהה של משהו בסביבות מעל 200 קמ"ש לנחיתה, למצב של בעצם בלימה במסלול מאוד מאוד קצר עד כמה שאפשר. מטוס גם שוקל הרבה מאוד. תהליך הנחיתה הזה מ-200 קמ"ש ל-0 צריך את המהנדסים לתכנן מערכת שתאפשר לנו בלימה באופן מיטבי ולצורך ה, הבלימה הזאתי אומצאה מערכת ה-EBS, המערכת הזאת הבינו את הפוטנציאל שלה ואת היכולת שלה לתרום לבטיחות הרכב עברה בדרך גם לאופנועים ומאז שנות ה-80 היא נמצאת בעולם הרכבים, בעצם אני אתחיל מהסוף, מערכת ה-EBS אנטי-לוק ברקינג סיסטם בעצם נועדה למנוע נעילת גלגלים בשעת הבלימה. מניעת נעילת הגלגלים בשעת הבלימה תייצר לנו או תבטל לנו את שתי התופעות השליליות שעלולות להתרחש בבלימת חירום. א', היא תבטל את המצב של גלגלים נעולים והגדלת מרחק הבלימה, וב', היא תבטל לנו את המצב של חוסר שליטה על ההיגוי תוך כדי הבלימה. זה המטרה שלשמה המערכת. הוא, הובאה ופותחה בעולם הרכב ואנחנו ננסה להבין אותה, אנחנו נסביר את אופן הפעולה שלה, את התפקידים שלה, את המבנה שלה ונדבר על הפיתוחים שהוכנסו לעולם הרכב בעקבותיה. צריך להגיד, מערכת ABS היא מערכת חובה היום ברכבים, אין רכב ללא מערכת ABS, כל הרכבים היום בעולם הם בעלי מערכות ABS, הם מוטמעות בהם ויותר מזה, בכל הרכבים, הרבה מאוד מהמערכות בטיחות האקטיביות מבוססות ABS. כלומר, מערכת ABS היא מערכת בסיס, כן? היא כמו מערכת הפעלה של מחשב למערכות בטיחות אחרות. כלומר, אי אפשר לדבר, לדוגמה במצגת שלנו, על מערכת ה asp בלי מערכת ה-ABS. כלומר, התנאי שמערכת ה asp תעבוד, היא שמערכת ה-ABS תהיה תקינה. אוקיי? אז בואו נדבר על תכונות המערכת. בבלימת חירום, כן? כשיש לנו מערכת ABS ברכב, הרכב שומר על כושר ההיגוי ומאפשר התחמקות מתאונה. כלומר, מערכת ABS מבטיחה לנו היגוי גם בבלימת החירום. שתיים, מרחק הבלימה מתקצר. אם ת, ת, תעשו קצת גוגל ותסירו סרטונים ביוטיוב, תראו שיש ויכוח סביב העניין הזה של מרחק הבלימה בהשפעת מערכת ה-ABS. אני אומר לכם, ותיק אני בתחום. ותבדקו אותי, אני מציע לכם, זה דרך אגב המלצה באופן כללי לכל מידע שאתם מקבלים, תמיד תבדקו. זה טוב לבדוק, אנחנו נמצאים בעידן של ידע, סרטונים, האינטרנט זמין, יש הרבה מאוד מאמרים בעברית ובאנגלית, ממליץ לכם להיכנס לבדוק, ואם יש לכם אה, אה, חוסר הסכמה או רעיון אחר, אני אשמח לשמוע אה, ולדון איתכם בעניין. אז מרחק הבלימה מתקצר, נקודה. בעקבות מערכת ה-IBS. Uh, במקרים של כביש עם שלג בצמיגים לא מותאמים, יכול להיות שהוא יתארך, אבל אנחנו לא מדברים על המצבים האלה, אנחנו מדברים על נהיגה נורמטיבית בכביש שהוא מנוקז uh, uh, וסטנדרטי. אוקיי? Okay? שלוש, המערכת מונעת את סטיית הרכב עיבוד שליטה בכל תנאי הדרך. אנחנו מדברים על בלימה או בלימת חירום תוך כדי סיבוב, בלימת חירום תוך כדי תמרון. הוא יאפשר לנו את זה. המערכת הזאת תאריך לנו את אורך חיי הצמיגים שלנו, כי היא תשמור על טמפרטורה תקינה בין הצמיג לכביש, דבר שיבטיח גם את מקדם החיכוך התקין בין הצמיג לכביש, ואורך חיים של צמיג, ותבטיח שבלאי ושחיקה של הצמיגים תהיה נמוכה יותר, וזה יאריך לנו את חיי הצמיג. אז איך אופן הפעולה של המערכת? כמו כל מערכת אלקטרונית ומוחשבת, יש לנו קלט. עיבוד מידע ופלט. כאן אנחנו מדברים על מדידה, חישוב ופעולה לבסות לחץ הבלימה בגלגלים. אז ברכבים, או בכל הרכבים היום, בעצם יש לנו חיישן מהירות על כל אחד מהגלגלים. חיישן המהירות מודד את מהירות הגלגל ומשווה אותו כל הזמן למהירות הרכב. <coughs> ובעצם היחידת בקרה, במקרה הזה מחשב ABS-CESP, כל הזמן, מרגע שנהג פותח את מתג ההצתה ברכב, הוא כל הזמן מודד את מהירות הגלגלים. כל הזמן, בכל רגע נתון, מהירות הגלגלים נמדדת ברמת דיוק מאוד מאוד גבוהה. כמובן שהיו הרבה מאוד אבולוציות והתפתחויות של המערכת, אנחנו מדברים על המערכות הנוכחיות, לא מדברים על מערכות העבר, אוקיי? Okay? את המידע הזה של מהירות הגלגלים, המערכת, המחשב קולטת. בעצם ה-ABS, מחשב ה-ABS ESP קולט ומשווה אותו בזמן בלימה, איך הוא יודע שאנחנו בולמים? כי יש לו גם מידע מהפעלת דוושת הבלם, בזמן בלימה הוא משווה אותו ומשווה אותו לתאוצת הרכב ולכיוון הנסיעה של הרכב. בעצם אנחנו, המחשב מזהה את המהירות של הגלגלים וברגע שהוא מזהה פער של החלקה מערך מסוים, הוא מתחיל להתערב. Okay. איך הוא מתערב? על ידי ויסות לחץ הבלמים בכל אחד מהגלגלים באופן פרטני. כלומר, כל אחד מהגלגלים שמתבצעת בו בלימה, מחשב ה-ABS יווסת את לחץ הבלימה באופן ראשוני, שזאת מערכת קדם-ABS, שתכף ניגע בה, כן? ואם זאת בלימת חירום והגלגלים נכנסו למצב של נעילה, כן? אנחנו נסענו במהירות, שהיא מהירות חוקית, בכביש בין עירוני, נגיד 80 קמ"ש, ופתאום יש איזשהו כתם שמן על הכביש, ואנחנו מזהים מולנו מכשול, והנהג בולם בכל הכוח על דוושת הבלם, בגלל מקדם החיכוך שנוצר כתוצאה מהשמן בין הצמיג לכביש, הצמיג ננעל, כן? מהירות הגלגל תהיה אפס. המחשב יזהה שמהירות הגלגל היא אפס, והרכב נע במהירות מסוימת. ברגע זה מערכת ה-EBS תיכנס לפעולה, ותשחרר ות, את... לחץ הבלמים על הגלגל שננעל ותנעל אותו, כן, תבלום ותשחרר, תבלום ותשחרר, כלומר, תחזיר לנו את היכולת היגוי תוך כדי בלימת חירום ותחזיר גם את המקדם החיכוך הגבוה כדי שנוכל לבלום בצורה יותר יעילה, דבר שבעצם גם יאפשר לנו היגוי וגם יאפשר לנו בלימה. זה בדיוק מה שמערכת ה-ABS עושה, כלומר, מערכת ה-ABS מנטרת כל הזמן, עוקבת אחרי פעולת הגלגלים וההתנהגות שלהם ביחס לבלימה, וברגע שאנחנו מזהים או המערכת מזהה מצב חירום, מצב שבו הגלגל ינעל, המערכת מתערבת מיידית ומתפעלת את הבלימה בצורה מיטבית שתאפשר לנו גם היגוי וגם מצד שני אה, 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 בלימה במרחק מאוד תקין. מהם מה חלקי המערכת, אוקיי? כמו שניתן לראות בשקף הזה, החלק המרכזי זה היחידה האלקטרו-הידראולית, בעצם היחידה האלקטרו האלקטרוידראולית אה, כוללת שלושה מרכיבים עיקריים בתוך היחידה האלקטרו-הידראולית יש לנו משאבת שמן שמסוגלת בעצם לבנות לחץ שמן או לחץ בלימה לגלגלים באופן עצמאי בפיקוח של המחשב, כלומר המחשב יכול לתת פקודה להפעיל משאבת, לבנות לחץ שמן ולהפעיל בבלם מסוים של אחד מהגלגלים, במקרה של הרכב הזה זה ארבעה גלגלים, אבל יש רכבים גם עם יותר מארבעה גלגלים. דבר נוסף, בתוך היחידה ההידראולית יש לנו את המחשב, יחידת הבקרה, המחשב שבעצם מקבל את המידע מהחיישנים השונים שלו, שתכף נראה אותם פה בתרשים, ומעביר את ההוראות פעולה לאחר עיבוד המידע למפעילים שלו. שזה המשאבת שמן והיחידות. והדבר הנוסף, השלישי שיש לנו בתוך יחידה אלקטרו-הידראולית, זה מערכת השסתומים, שבעצם מאפשרת שחרור לחץ שמן, במקרה שהנהג לוחץ על דוושה אה, ובונה לחץ שמן, שחרור של לחץ השמן של הבלימה של הנהג, ובנייה מחדש. כלומר, לכל גלגל יש לנו שני שסתומים, שסתום הקלה ושסתום בניית לחץ, זה היחידה האלקטרו-הידראולית שהיא הלב של מערכת ה-ABS, אוקיי? מטגור בלם, כדי שלמחשב יהיה מידע האם הפעלנו את הבלמים או לא הפעלנו את הבלמים, באיזה עוצמה אנחנו לוחצים על הבלמים, שלוש, חיישן מהירות גלגל אחורי, אנחנו נראה שבעצם לכל גלגל יש חיישן מהירות שמדווח למחשב על מהירות שלו בכל רגע נתון, ארבע, חיישן מהירות גלגל אחורי שמאלי, חמש, חיישן תאוצה צד וחיישן סבסוב, בעצם זה חיישן שנלקח או הובא עם המערכת מעולם המטוסים בעצם החיישן הזה יודע לזהות את המגמה, את התאוצה של הרכב, בכל שלושת המישורים. כלומר, במישור של תאוצה ותאותה, במישור של גלגול, רול, ובמישור של יאו, כן, של הרכב נוטה או שואף לעל לא, אה, היגוי או תת היגוי. כלומר, החיישן הזה מדווח למחשב ABS ESP בזמן נסיעה ובזמן בלימה על ההתנהגות הרכב. החיישן הזה מאוד קריטי לתפקוד המערכת. כדי לדעת אם אנחנו בולמים תוך כדי סיבוב, באיזה צד להוריד בלימה ובאיזה צד להוסיף לחץ בלימה. כמובן שיש לנו קופסת ממסרים ונתיחים, כי זה מערכת חשמל והידראוליקה ואלקטרוניקה, אז צריך שיהיה לנו מערכות הגנה, וחיישן זווית גלגל הגה הוא יותר קריטי במערכת ה-ESP, אבל הוא חלק מהמערכת ומחובר למערכת. אז אלה הם חלקי המערכת, זה המבנה של המערכת, כמו שניתן לראות בעצם זה מערכת מכנית, הידראולית, אלקטרונית, כן? שמתופעלת אה, אה, ביחד והיא מערכת אחת מתוך עשרות ומאות מערכות שיש לנו ברכב. אה, כן, שמונה ותשע כמובן, חיישני המהירות בגלגלים הקדמיים, אה, לא נשכח אותם, אוקיי? אז מערכת טרום ABS, זה מערכת שבעצם היא חלק מה ABS, אבל היא נכנסת לפעולה עוד לפני שה-ABS נכנס לפעולה. כלומר, ברוב uh, מצבי הנהיגה שלנו, המערכת הזאת תפעל עוד לפני שיש uh, צורך במערכת ה-ABS. כלומר, ברוב המקרים, אנחנו לא נכנסים למצב חירום. אנחנו נוהגים, ויש מצב שהוא טיפה קיצוני. Uh, לא הארחנו את הנכון את המרחק ברכב שלפנינו ובלמנו בצורה שהיא דרמטית יותר, כן? או בלמנו או, ולא הערכנו את המהירות הנכונה להיכנס לאיזושהי עקומה, סיבוב, ואנחנו מרגישים שהרכב טיפה בורח לנו ואנחנו מאיטים את המהירות תוך כדי סיבוב. Okay? אז במקרים האלה, שבהם אנחנו משתמשים במערכת הבלמים תוך כדי נסיעה, המערכת EBD, כן? Electronic Break-Force Distribution, היא תתערב לנו ו... תאזן ותעשה אופטימיזציה של לחץ הבלמים בכל אחד מהגלגלים בצורה מיטבית, כך שבעצם אנחנו נבלום בצורה מיטבית. במקרה שהמערכת EBD לא תצליח להשתלט על המצב, מערכת ABS תיכנס לפעולה, וניתן לראות את זה בגרף הבא, כן? אנחנו רואים כאן בגרף הזה, הקו הסגול זה מקדם החיכוך בבלימה, והגף האדום זה ההיגוי, כבר נתקלנו בגרף הזה. אנחנו רואים כאן שב... מקטע הראשון, כלומר מ-0 אחוז החלקה עד 15 אחוז החלקה, 12 אחוז החלקה, מערכת ה-EBD בעצם תנסה לווסת את הבלימה בצורה כזאת שהבלימה תהיה מקסימלית תוך כדי היגוי, ומרגע שאנחנו עוברים את ה-12-15 אחוז החלקה, מערכת ה-EBS נכנסת לפעולה כדי לעשות אופטימיזציה של הבלימה תוך כדי היגוי. ו-ABS בעצם זה בלימת חירום, כלומר ש-ABS נכנסת לפעולה, מי שנהג ברכב ובלם תוך כדי מצב חירום, הוא מרגיש את הרעידות על הדוושת בלם, הרעידות האלה בעצם, וגם נדלק לנו נורא, מהבהבת לנו נורא בלוח השעונים של ABS, אומרות לנו שהמחשב כרגע מפעיל את מערכת ה-ABS כדי לעשות אופטימיזציה של הבלימה שלנו, אוקיי? אחרי שדיברנו על מערכת ה-ABS שהיא מערכת הבסיס בעצם, עם השנים והתפתחות הטכנולוגיה, הומצאה מערכת ה-ESP, Electronic Stability Program, מערכת בקרת יציבות אלקטרונית. מערכת הבקרת היציבות האלקטרונית היא מערכת שבעצם מבוססת על הבלמים, אבל היא מתערבת בשע, בשעת נסיעה, כלומר הנהג לא נוגע בדוושת הבלם, הוא לא, הוא לא, רוב הנהגים אפילו לא מודעים לכך שהמערכת הזאת מתערבת באמצעות הבלמים, אבל המערכת הזאת מבוססת ABS ובואו נראה אה, כיצד היא עובדת. אז כדי שנבין איך היא עובדת, בואו נסביר מושג יסוד אה, אה, ראשוני בהיגוי. יש דבר שנקרא זווית החלקה, סליפ אנגל. זווית החלקה נוצרת בעקבות כוח, כן? רוח, כוח צנטרפורגלי שפועל על הרכב, ויש פער בין הזווית שבה אני מחזיק את גלגל ההגה והצמיג שלי פונה, לבין כיוון הנסיעה של הרכב, אוקיי? Okay? כלומר, אני נוסע, מסובב את הרכב עשר מעלות ימינה, אבל הרכב שלי בגלל... כוח שפועל עליו ואחיזה לקויה בין הצמיג לכביש לא פונה כמו שאני רוצה, כלומר הרכב שלי ממשיך ישר. למצב הזה אנחנו קוראים תת-היגוי, כן? ולהפרש בין ה... איפה שאני מחזיק את הגלגל העגל לבין איפה שהרכב נוסע אנחנו קוראים זווית החלקה, אוקיי? Okay? אז זווית החלקה היא זווית הנוצרת עקב עיוות השטח המגע של הצמיג עם הכביש וגורמת לאי ציבות הרכב בנסיעה במסלול ישר או בנסיעה בעקומה פוגעת בעיקרון ההיגוי של אקרמן שזה עיקרון ההיגוי של רכב ובעצם משבשת את היכולת שלנו לכוון את הנסיעה של, של הרכב כפי שניתן לראות פה בתרשים העיוות הזה של הצמיג הוא חלק מזווית ההחלקה כן זה עוד צילום מלמטה של הצמיג אנחנו רואים כאן את הזווית המקווקו, זה הקו שבו הרכב אמור לנסוע, ואת הקו השחור הכהה, שזה בעצם המסלול שבו הגלגל בפועל נוסע, שנוצר כתוצאה מזווית החלקה, הפער בין שתיהם, זוהי זווית החלקה של הרכב, אוקיי? אז מה מערכת ה-ESP עושה לנו, או איך היא עושה את זה? בעצם היא כל הזמן עוקבת באמצעות חיישני מירוט בגלגלים, חיישן זווית גלגל הגה, לאיזה כיוון הנהג מחזיק את גלגל ההגה, המצערת, כמה גז הנהג נותן ברכב, מנטרת את זה ומשווה את זה כל הזמן למה שהרכב עושה, כן? באמצעות חיישן תוצאת צד וחיישן סבסוב וחיישן מהירות הרכב, ואם היא מזהה איזשהם פערים, היא מתערבת. בואו נראה את זה בגרף הבא, כן? אנחנו רואים פה בחלק הצהוב את מה שהנהג עושה. הנהג נוסע ברכב, הוא שולט על כיוון הנסיעה באמצעות גלגל ההגה. הוא שולט על המהירות באמצעות לחיצה על דוושת הגז, אוקיי? והמערכת מזהה את זה ומשווה את זה למה שהרכב עושה בפועל. היא מודדת את תאוצת הצד של הרכב. כלומר, אם הנהג סובב את ההגה, אז צריך להיות איזושהי תאוצה של סבסוב. אז היא משווה את מהירות הרכב וזווית ההפניה של ההגה לתאוצת צד שמתקבלת על ידי החיישן. היא מזהה את המהירות של הגלגלים. את מהירות הרכב, ובעצם היא כל הזמן משווה את הנתונים האלה. אם יש התאמה, כן, כמו שאנחנו רואים כאן בכחול, המערכת לא מתערבת. הרכב ממשיך לנסוע, אין צורך בהתערבות. אם יש איזשהו חוסר התאמה בין מה שהנהג עושה לבין מה שהרכב עושה, מערכת ה-ESP מתערבת. איך היא מתערבת בעצם? ניתן לראות פה מצב של תת-היגוי, כן, הנהג נכנס לסיבוב, סובב את ההגה ימינה כמו שאנחנו רואים בשרטוט, אבל הרכב ממשיך ישר, אוקיי? Okay? המערכת מיד מזהה את זה כי היא רואה זווית, כן, הנהג סובב את ההגה במהירות מסוימת לכיוון ימינה והחיישן של תאוצת צד מדווח שהרכב בכלל ממשיך ישר. המערכת תפעל מיידית, תפעיל לנו את המודולטור של ה-EBS המודולטור יבנה לחץ שמן ויבלום לנו את הגלגל אחורי ימני כדי להטות את הרכב למסלול הנסיעה שהנהג ביקש להשיג, אוקיי? Okay? ותוך כדי הסיבוב היא תשחרר את הלחץ בלימה מהגלגל אחורי ימני ותעביר ללחץ בלימה בגלגל קדמי ימני כדי להמשיך את המסלול הזה שאנחנו מבקשים לעשות ובעצם המערכת הזאת תציל אותנו מהתנגשות במעקה ובמהירות הרבה יותר גבוהה ממה שהנהג זיהה בכלל, שיש כאן איזשהי משהו לא בסדר, המערכת תפעל ובעצם תוך כדי שימוש בבלמים בצורה אלקטרונית, תסיט את הרכב למסלול שאנחנו ביקשנו, אוקיי? Okay? אנחנו נסיים את השיעור, בחלק הבא של השיעור אנחנו נראה איזשהו סרטון שבעצם מסכם את כל הנושא ונסכם את כל הנושא של מערכות המערכות בתכנות אקטיביות המבוססות מערכות בלמים, ABS-CSP ו-EBD שהיא בעצם מערכת טרום ABS. תודה רבה לכולם, והמשך יום טוב. Nowadays,